משל למה הדבר דומה? הגמרא מספרת שהיה איזה רב אחד ששאל את התלמידים שלו, מה אתם רוצים שאני אתחיל את השיעור? זה אמר באגדתא, תן לנו אגדות, תן לנו סיפורים. השני אמר לו, הרב יגיד הלכה. אז זה משך לפה וזה משך לפה. אמר להם הרב, הם שואל לכם משל למה הדבר דומה. אתם למה דומים? אתם מושכים לפה ואתם מושכים לפה. למה אתם דומים? לאדם אחד שהוא היה, אתם יודעים, בגיל 40 ו... והשיער נהיה מעונן חלקית עד בהיר. זה אפור, שחור, יש לבנים, יש חורים. הים יהיה נוח עד גלי. יש לו גלים. ויש לו שני נשים. אחת צעירה ואחת זקנה. אשתו הזקנה יש לה שיער לבן. אשתו הצעירה יש לה שיער שחור. הצעירה מוציאה לו את השערות השחור, לבנות כי הוא רוצה שהוא יראה צעיר. והזקנה מוציאה לו את השחורות כי הוא רוצה שישאר לבן, שיהיה כמוה. ונעשה קרח מכאן ומכאן. נהיה לו קרחת. שתיהם הוציאו לו את השערות, אין לו שערות. אתם מבינים? אמר להם הרב, אתם אותו דבר. אתה מושך לכיוון ההלכה, ואתם מושכים לכיוון ההגדה, ואתם עושים רעש, ואני לא נותן לא את זה ולא את זה. ניסיתי קרחת, אני לא יכול לדבר בכלל. גם פה. רבותיי, הנשמה מושכת לפה, הגוף לפה, ונעשה קרח מכאן ומכאן. זה מאבק איתנים. אתם יודעים איזה גבור אדם צריך להיות? אתם מבינים? רבותיי, אנחנו פה בעולם הזה לא מעריכים את מה שאנחנו עושים. עזבו את מה שמישהו אחר עושה, את מה שאנחנו עושים אנחנו לא מעריכים. כל פעולה קטנה, רבותיי, אנחנו לא מבינים מה זה. קטנה שבקטנות בעולם הזה, הזזת יד למען מצווה, למען חסד. קימה בבוקר מהמיטה עם מלחמה, אפילו ולו הקטנה ביותר. כל פיפס. רבותיי, אל תשכחו את המילים שאמרנו כל הזמן. גיל אסטרון, צעד קטן על הירח, צעד גדול באנושות. צעד קטן בעולם הזה, רבותיי, זה צעד ענק שבענקים בעולם הבא. אין לנו מושג.